ההבחנה בין תופעה לממשות אצל קאנט, אפשר למצוא אותה, זה פילוסוף יהודי, מהמאה ה-14. מה הכוונה? בין תופעה לממשות? בין תופעה לממשות, בין הנומנה לפנומנה. בין הדבר כשלעצמו למה שנראה לנו. אוקיי. את ההבחנה הזאת אפשר לראות אצל פילוסוף יהודי בין המאה ה-14, רבי חסדאי קלסקס. שהוא מתווכח עם רמב״ם על התארים באלוהים. הוא אומר לו, ורבי חסדאי קלסקס אומר לרמב״ם, שכן אפשר לראות את ה... כן אפשר להשיג תארים חיוביים באלוהים. והוא לוקח לדוגמה את... את המפגש שהיה למשה בנקרת הצור עם אלוהים. ואז כך הוא אומר, וכאשר התיישב, מי שרוצה לדעת זה נמצא בספר אור השם, מאמר א', כלל ג', פרק ג', וכאשר התיישב זה, הנה בקשת אדון הנביאים באומרו, הרי נינה את כבודיך, הייתה ראויה אליו, כי הבקשה הראשונה באומרו, הודיעי נינה את דרכיך, בהתחלה בקשה הודיעי נינה את דרכיך, ואז בקשה שנייה, הרי נינה את כבודיך. כבוד זה המהות. דרכים זה תארי הפעולה של האל. הייתה ידיעה דרכי פעולותיו והנהגתו, כמו שאמר הרב המורה, רמב״ם. והנה, בהודיע אותם אליו, ימצא חן בעיניו. כלומר, הוא הראה לו איך, אלוהים הראה למשה רבנו איך הוא מראה לו, איך הוא מנהיג את העולם. מה הם תארי הפעולה שלו. והבקשה השנייה, אודות כבוד השם, בדיוק, זה הפיזיקה. והבקשה השנייה אודות כבוד השם, כן? באומרו, הרי נינה את כבודיך, הייתה ידיעת התארים העצמאים הבלתי נבדלים ממנו. עכשיו תקשיב. והמשיל השגה הזאת לראייה. כמו שאנחנו רואים, הוא נותן דוגמה לראייה. קלסקס, הוא נותן דוגמה ל... מה משה בעצם מבקש? הוא אומר לאלוהים, תראה לי איך אתה תארי פעולה שלך, את התופעות שלך, ותראה לי את המהות שלך, את הדבר הנסתר. ואז קלסקס ממשיל את זה לראייה. והמשיל השגה הזאת לראייה. כי הראייה החושית לא תהיה אם בשטח הנראה. מה שאתה רואה זה רק השטח הנראה. שהוא עניין בלתי נפרד ממנו, מהדבר עצמו. אבל עצמות הדבר בלתי מושג בחוש. זה דרך אגב מה שרמב"ם גם אמר, בשמונה פרקים הוא דיבר על זה בדיוק. לא, ממש לא, עוד שאני אגיד לך גם למה. אבל שנייה, מה אומר פה קלסקס? יש לנו את הדבר שאנחנו רואים, אבל את העצמות שלו, מה שמעבר לתופעות, אי אפשר לדעת, אנחנו לא, זה עצמות הדבר, אנחנו לא בלתי מושג בחוש. וכן ההשגה היא, אם שהשגת העצמות נמנעת, השגת התארים העצמאיים הייתה אצלו אפשרית. את התארים העצמאיים אנחנו יכולים לדעת. את העצמות כפי שמתגלית, מה שנקרא בשטח הנראה, בנומנה, בפנומנה, סליחה. מה שאצל קאנט אומר, התופעה. אבל את העצמות הנבדלת, את הדבר שמתחת, ששוכן מתחת ל... רבדים של הכושר ההכרה האנושי, את זה אנחנו לא יכולים לדעת. וזה מה שנקרא אצל קאנט הדבר כשלעצמו. וגם קלסקס אצל רמב״ם, אי אפשר לתפוס את זה. ככל שאתה מרחיק ממנו תארים, אתה יותר מתקרב להשגה. נכון? אתה רואה את התארים שליליים. אתה יכול לדבר רק על התארים החיוביים, לא חיוביים, רק על תארי הפעולה. אצל קלסקס, בניגוד לרמב״ם, יש תארים חיוביים, אבל מה זה התארים האלה? אתה רק יכול לדעת את תארי הפעולה שלו. אז מה זה תעצמות? את העצמות אי אפשר לתפוס. אז איך משה רבינו כן ביקש לתפוס את העצמות? הרי הוא לא יודע שאי אפשר לתפוס את אלוהים? הנה, והנה בעתה הוא התשובה על זה. לא תוכל לראות את פניי. רק על ידי הנבואה, אצל קלסקס, ניתן להשיג משהו בבחינת מה? מעבר, להבין, כמו אצל שפינוזה דרגת הכרה השלישית, להבין את האחדות של הטבע. אתה לא יכול לחדור אל הדבר של עצמו, אל סיבת עצמו. אל מהות אלוהים. אצל רמב״ם, בניגוד לקלסקס, הנביא זה זה שמשכיל יותר. ככל שהוא משכיל יותר, הוא שולל יותר תארים. זה הנבואה. הנביא יותר נעלה מהפילוסוף בזה שהוא מצליח להבין מה לשלול מאלוהים. זה הנביא שהוא נעלה על הפילוסוף. אצל קלסקס, הנביא נעלה על הפילוסוף מבחינת זה שהוא קיבל את הנבואה. שזה בעצם מתנה מאלוהים, שבו אלוהים נותן לו חסד ומראה לו את ה... קישור ההוליסטי של כל תארי הפעולה כנובעים מאחדות האל. מה שאצל שפינוזה נקרא דרכת הכרה השלישית או אהבת אלוהים השכלית.